Okay. Shalom, Bukir Tov, good morning, Shavua Tov, welcome. אנחנו יושבים כאן בישיבה החילונים של בינה, בדרום תל אביב, עם מכינת בינה על שם לובה אליה. עם המשורר, איש מוזיקה, איש רוח, איש חינוך, יורם טהרלב. טוב, אני בוחר טוב לכם, אנחנו שומעים את ברור. כן. אז קודם כל אני אציג את עצמי כי להגשתות שאני לא יודעים שלכם, אתם כולכם את הקטנים האחדים שלי, ואני מניח שרבים כן לא יודעים מי זה, זה הקטנים שיש לנו לכם, אני פשוט אציג את עצמי בכמה מילים. שמי יורם טהרלב, אני רוצה קרוב ל-100 ספרים, כתבתי קרוב ל-1,000 שירים, אני אקח את חלק מהשירים, פשוט אולי את השירים אתם מכירים. דיברתי תחמושת, תהיה לחבר אל אח, יואל משה סלומון, ארצי מפתן טונל, קום מתהלך בארץ, חשמל זורם בכפות ידיך, ישנן בנות, שני חברים הלכו בדרך לדין באמבום, ועוד בערך 1,000 שירים. חסקה. חסקה, כמו, לא, יש גם שירים שהצוות המוזיקלי ישיר אותם. אז חסקה ועוד הרבה שירים. אבל מה שאני עושה אתכם היום, זה דבר אחר לגמרי, אני גם כותב דברים שהם קשורים ליהדות. אני רוצה להגיד לי, אני חושב, כ-4-5 ספרים בנושא יהדות, ומה שאני אקרא אתכם הבוקר, זה דברים שעדיין לא הופיעו בספר, התפרסמו באינטרנט, בערך השנה האחרונה, על פרשות השבוע, ואולי נפתח את זה בסיפור על יהודי שהגיע לעיירה יום שישי אחרי הצהריים, כל האנשים כבר היו בדרכם לבית הכנסת, גם הוא רצה להצטרף אליהם, ללכת לבית הכנסת, אבל הוא לא ידע איפה לקשור את החמור שעליו הוא הגיע. אז שאלת אנשים, תגידו, איך אני יכול לקשור את החמור הזה? אמרו, תביא אותו אל הרב, הוא קושר כל דבר לפרשת השבוע. זה גם מה שאני אעשה איתכם בבוקר. אני אנסה לקשור כל דבר מפרשת השבוע אל החיים שלנו היום, ואני אפתח ישר בפרשת בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בארץ את התוהו ובוהו ובחושך מפני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויום אל אלוהים יהי אור ויהי אור. אמרו חז"ל, העולם יברא במאמר. אלוהים אמר, יהי אור והיה אור. אמר תדשי הארץ דשא והיה דשא. והיהודים שהצטוו על ידי חכמיהם ללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא וללמוד עם מעשיו, אמרו, כמו שהוא גומר חסדים, גם אתה גומר חסדים, כמו שהוא מלביש ארונים, גם אתה מלביש ארונים, שאלו את עצמם מה נלמד מדרכו של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם. ואמרו כמו שהוא בורא עולם במילים, גם אתה כך, בכל מקום, שאתה יכול לדבר במקום לעבוד, לך על זה. ואיך בא הדבר ללמוד ביטוי במציאות? ישנו סיפור על שני יהודים שנסעו בעגלה, ופתאום אבן גדולה מונחת באמצע הדרך, אמר יהודי אחד לשני, בואו תסתכלו עליי. להגעת רוק הזה עוד מעט. נסעו שני יהודים בעגלה, בדרך, ופתאום אבן גדולה חוסמת את הדרך. אמר אחד השני, אתה יודע מה, בואו נלך נחפור בור גדול על יד האבן, שהיא תהיה תלויה למה נדחוף אותה במשך סוהר. אומר השני, מה פתאום נחפור בור, אנחנו נלך ליער, נמצא איזה קורת עץ גדולה, ונדחוף אותה וכמו מנוף נסלק את האבן. כמו שהם מדברים, הגיע עגלה עם שני גויים, ירדו הם מהעגלה, תפסו את האבן, זרקו אותה והמשיכו לנסוע. אומר היהודי אחד לשני, תראה גויים, ישר בכוח. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. הפירוש שאני נתתי לפרוסקים הראשונים של התורה הוא כמובן לא הפירוש המסורתי. לפי הפירוש המסורתי, התורה נפתחת במילים בראשית ברא אלוהים את השמיים והארץ, אומר רש"י, בעצם צריך היה לפתוח את התורה במילים החודש הזה לכם, ראש חודשים, שהוא המצווה הראשונה של הצטברות בישראל, ומדוע הוא פתח את זה במילים בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כדי להגיד לכולם מי הוא הבעל הבית של העולם. שלא יבוא יום אחד הגויים, כך כותב רש"י, ויגידו הארץ הזאת היא שלנו. מה אתם באים לכבוש אותה מאיתנו?
אתם תחזרו לארצות שמהן באתם, אנחנו יושבים כאן אלפי שנים. תוכלו היהודים לפתוח את התנ"ך ולהראות להם, בראשית ברא אלוהים, הארץ של אלוהים, הוא ברא אותה. כשהוא רצה, נתן אותה לכם, וכשהוא רצה, הוא נתן אותה לנו. ואם אתם חושבים שהדבר הזה לא קרה במציאות, הוא קרה במציאות, שאני הייתי ילד, אני זוכר כמה חודשים לפני קום המדינה, התפרסם קרוז של המנהיגות הערבית של ארץ ישראל, ושם היה כתוב, פלסטינה היא ארץ ערבית, ואין ליהודים כל חלק בה. ועל כך הגיב המשורר נתן אלתרמן, שהוא כתב שיר שהוא קרא לו ארץ ערבית. לילה צח, אילנות מניעים את נופם בלחישה אביבית, נוצצים כוכבי ליל ערביים על הריה של ארץ ערבית. נוצצים כוכבי ליל במצמוץ וזורעים את אורם הרעוד על העיר השוקטת אל-קודס שחנה בה המלך דאוד. ומשם קו אורם השנון עץ לצבוע בזוהב אורו את מימי הנהר אל-אורדון שיעקוב במקלו עברו. לילה צח ברמיזה אווירית, נוצצים כוכבי ליל כחוק, על הריה של ארץ ערבית, אשר מוסה ראה מרחוק. ואנחנו עוזרים בפרשה השנייה, פרשת נוח. היא נפתחת במילים, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים יתהלך נוח. 13 מילים פותחות את הפרשה, מתוכן 3 פעמים חוזרת המילה נוח. האם אי אפשר היה לחסוך את אחת המילים האלה, לכתוב פחות אי פעמים את המילים נוח? לא ולא. כל הדמויות במקרא, הגדולות במקרא, אנחנו יודעים איך הם קיבלו את השם שלהם. משה, כי משו אותו מן המים. יצחק, כי אמו צחקה. ועל השם נוח לא כתוב הסבר מתאים וראוי מדוע קראו לו נוח. ולשם כך בא הפסוק המיותר לכאורה, את האלוהים יתהלך נוח. מכל המצוות שציווה את האלוהים, הוא עשה רק מה שנוח. ובאמת, כדי להגיד לכם איך הדבר הזה נראה במציאות, גם עד היום יש ממשיכים לבנקו של אותו נוח, יש לו סיפור על כמה יהודים, שני יהודים, עמדו בפתח של בית כנסת, וחיכו שיגיע למניין, אף אחד לא בא. אמר אחד לשני, אתה יודע מה? בוא נספור כמה אנחנו. אני ואתה זה 2, אתה ואני זה עוד 2 זה 4, אנחנו שנינו זה עוד 2 זה 6, אם אתה תספור גם לך את זה 6, 6 ועוד 6, 12, 2 מיותרים, בוא נלך הבית. על אדם כזה נאמר את האלוהים, יתהלך נוח. ועכשיו אנחנו נשמע את אחד מהשירים שלי, נוח. מה? לא? כן, עשינו המון חזרות. אברהם אבינו, והפרשה של אברהם נפתחת במילים האלה. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. הוא אומר לו, לך לך אל הארץ אשר אראך, הוא לא אומר לו,
לאיזה ארץ הוא שולח אותו. הוא לא אומר לו כמה זמן ייקח לעבור את המדבר עם כל העדרים שיש לו, להגיע אל אותה ארץ. הוא גם לא אומר לו אם הארץ הזאת שהוא שולח אותו היא ארץ זבת חלב ודבש, שאולי ארץ אוכלת יושביה, לאברהם מציית והולך. אגב, היהודים בעקבות אברהם קבעו חוק שאסור ללכת למקום שאתה לא יודע, אמר רבי עקביה בן מהללאל, דע מאין באת ולאן אתה הולך. ובעניין הזה אני רוצה לומר לכם ששמעתי סיפור מאבא שלי, זכרונו לברכה, על יהודי שהלך עם חברו בדרך בלילה, והביט ביופיים של הכוכבים, ופתאום בור עמוק באמצע הדרך, הוא עמד ליפול לבור, אבל החבר שלו תפס אותו ביד והציל אותו. ואמר לו, תשמע, אם אתה לא תסתכל לאן שאתה הולך, אתה תלך לאן שאתה מסתכל. עכשיו, כשקמה המדינה, ובאמת אנחנו כולנו לא ידענו לאן אנחנו הולכים, אמר אחד מחברי הכנסת, מחברי הממשלה, זלמן ארן, היה שר בממשלת ישראל, הוא אמר, אני הולך אחרי בן גוריון בעיניים עצומות. אבל מדי פעם, אני פותח עין אחת, כדי להיות בטוח שבן גוריון הולך עם עיניים פתוחות. אגב, אברהם, אפילו את המעט הזה הוא לא ערער על הפקודה שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, וציית לו בבלעו, ועד היום המאמינים האמיתיים הולכים בדרכו של אברהם אבינו, ושמעתי סיפור על, ועדה של הכנסת, שהחליטה לקיים ישיבה באילת, ובשבוש הוועדה אמר לכל חברי הכנסת מחר בבוקר, בשעה 9, התייצבו בשדה התעופה של עטרות, אנחנו נסיעים לאילת. באמצע הלילה מטלפן אליו אחד מחברי הוועדה, ואומר לו, תשמע, אני החלטתי שאני נוהג באוטו שלי לאילת, אני לא רוצה לטוס. אמר לו, היושב-ראש, תשמע, לפי הסטטיסטיקה, הרבה יותר אנשים נהרגים בתאונות דרכים מאשר בתאונות אוויר. אמר לו, האיש, תשמע, אם אלוהים ירצה לקחת אותי אליו, ייקח אותי מכל מקום שבו אני נמצא. אבל מה יהיה אם אלוהים יוצא את הטייס? ו... כן, למרות שחכמינו הזהירו אותנו שלא ללכת בדרך שאנחנו לא יודעים אותה, היום התחילו אנשים לחזור לדרכו של אברהם אבינו והולכים, לך לך מארצך ומולדתך אל הארץ אשר אראך, פותחים את האינטרנט, מחפשים לאן אפשר לנסוע בהכי מעט כסף. ולא אכפת להם איזה בוקרשט או בודפשט, גרמניה או רומניה. והעיקר, לך לך מארצך ומולדתך אל הארץ אשר בה הכל כלול. עכשיו, אם אתם חושבים שזה התחיל רק בדור הזה, אני אגיד לכם, יש סיפור מהמאה ה-19 על שתי חברות ספנות שהפליגו על הוולגה, והתחרות ביניהם הייתה מאוד קשה. אז חברה אחת אמרה, אנחנו נותנים, מוכרים כרטיסים בחצי מחיר. אמרה חברה שנייה, אנחנו נותנים כרטיסים חינם, ומי שיבוא כאן מקבל עוגייה. בא יהוד אחד, קיבל את הכרטיס, אכל את העוגייה, ממשיך לשבת, כמו למוכר. אז הוא שואל אותו, למה אתה מחכה? הוא אומר, תגיד, אפשר קצת יותר בזול? אז הוא אומר, יותר בזול, קיבלת חינם. הוא אומר, אפשר גם לא לנסוע. ויש אנשים שאומרים שזה גם מה שהיה צריך אברהם אבינו לשאול. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, רגע, יש עוד אנשים? לא. אנחנו עוברים לפרשה הבאה. אברהם אבינו מציית לפקודת אלוהים, עוזב את מולדתו, מתנחל בארץ כנען, ועד מהרה הוא מקבל פקודה נוספת לעשות לעצמו ברית מילה. גם פקודה זו הוא ממלא מיד, ואחר כך יושב לנוח באוהל ומחכה שפצעיו ירפאו, ושם שוב מתגלה אליו אלוהים, אך הפעם בצורה מוזרה מאוד. וירא אליו אדוני ואלוהים אמרה, הוא יושב פתח האוהל כחום היום, וישא עיניו ביער, וידי שלושה אנשים ניצבים עליו, ביער, וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה, ויאמר אדוני, אם מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. אברהם אבינו ראה שלושה אנשים, ופנה אליהם בלשון יחיד, אדוני, אם מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך, והרי אדוני אלינו אדוני אחד, ואיך היו שלושה. ועל כך באו איתנו חשבון חכמי הנוצרים, שאמרו כאותו אל, שנגלה לאברהם באלוהים אמרה, היה שלוש ישויות, האב, הבן ורוח הקודש, וגרמו לנו צרות רבות. ובימי הביניים נערכו ויכוחים גדולים בין חכמי היהודים וחכמי הנוצרים על פירוש התורה, ובאחד מאותם ויכוחים ישב יהודי, רב יהודי, מול
כומר נוצרי, וניהלו ויכוח לעיני קהל גדול מאוד. הראשון פתח הכומר ושאל את היהודי, תשמע, הוא אמר לו, במקורות של החל של היהודים, כתוב שכאשר עלה משה רבינו לקבל את התורה, שהה בשמיים 40 יום ו-40 לילה. עכשיו משה רבינו הוא לא מלאך ולא שרה, הוא בן אדם, בשר ודם כמוני וכמוך, יש לו צרכים של בן אדם. והשאלה שאני רוצה לשאול אותך, איפה באותם 40 יום ו-40 לילה, עשה משה רבינו את צרכיו? היהודי חשב וחשב, חכם בדעתו, ובסוף אמר, תשמע, כמה שאני לא נובר בזיכרוני, אני לא זוכר שחכמינו, עסקו בכלל בשאלה הזאת, ואתה ניצח את הוויכוח. אבל אני בטוח שגם אצלכם אצל הנוצרים, יש שאלות שאין להן תשובה. אמר לו, כלומר, אתה יכול לשאול כל דבר. שאל אותו יהודי, אם מישהו מכם חוטא חטא, איך הוא יכול לחפר עליו? אמר לו, הוא הולך לנזיעה, מתוודה בפני הכומר, הכומר לוקח על עצמו את החטא, והאיש זך בטהור. שאל אותו, מה עושה הכומר עם החטא שמובץ עליו? אמר לו, הכומר מעביר את זה לבישוף. שאל אותו, מה עושה הבישוף? אמר, הבישוף מעביר את זה לארכי בישוף. שאל אותו, מה עושה הארכי בישוף? הוא אומר, כל הארכי בישופים של העולם אוספים את כל החטאים ומעבירים אותם אל הכס הקדוש, אל האפיפיור ברומא. שאל את היהודים, מה עושה האפיפיור עם כל החטאים שרובצים עליו? אמר לו, הוא מעביר אותם לאלוהים, ואלוהים סולח לכולם. שאל אותו, איך הוא מעביר אותם לאלוהים? אמר, יש צינור שעולה מהאפיפיור לאלוהים, שם הוא שולח את החטאים. אמר היהודי, בצינור הזה, משה רבינו עשה את צרכיו. נחזור אל הפסוק, לשם מה באמת באו שלושת המלאכים? הם באו לבשר לאברהם, שכעת חיה בעוד שנה, ייוולד לו בן. עכשיו אברהם היה בן 100, ושרה בת 90, איך ייוולד להם בן? וגם התנ"ך אומר לנו, ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים. עכשיו, אם נקרא את זה כמו זה כתוב, באמת, איך ייתכן שבן אדם בן 100, ובאישה בת 90 יהיה להם ילד, אבל צריך לקרוא את זה בפירוש לגמרי אחר. ואברהם ושרה זקנים באים בימים, פירושו זקנים שבאים לים כל בוקר, ושומרים על נעוריהם, שנאמר מי האיש החפץ חיים אוהב ימים. ואכן, באותם ימים היו שיירות של גמלים מלוות, מסיעות את כל הזקנים של ארץ ישראל לחופי הים, והזקנים שהמשיכו דור אחרי דור ללכת על העקבות שהשאירו הגמלים, זכו לכינוי דמלאים. כן, השיר שיר לים. זוכים לחבוק בן ושמו יצחק. בהמשך הסיפור עומד אברהם במבחנים נוספים שבהם עקידת יצחק, אלוהים מצווה עליו להקריב את בנו ואברהם מסכים, התורה אינה מגלה לנו בצורה ישירה איך הגיבה שרה לכל ההתנהגות של אברהם, אבל רמז לכך אנחנו מוצאים בפרשה הבאה, פרשת חיי שרה שנפתחת בה בשקים האלה. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה, ותמות שרה. בקריית ארבע, היא חברון, בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. למה כתוב ויבוא אברהם לספוד לשרה ולא כתוב וישב אברהם לספוד לשרה? זה מלמד אותנו שאברהם לא גר יחד עם שרה. וחזרנו, אם אחרי הקהילה, שרה כל כך כעסה,
והם נפרדו, אברהם הלך לגור באר שבע, בתקווה שעם הזמן ישתפרו היחסים שלהם. וגם את זה אני אמציג לכם בסיפור על יהודי, אדם שבא לרופא, אומר, תשמע, בזמן האחרון אני לא מרגיש כל כך טוב, אני ירדתי במשקל, אין לי תיאבון, השערות שלי נושרות, גם היחסים שלי עם אשתי על הפנים, בודק אותו רופא ואומר, תשמע, אין לך שום בעיה רפואית, אתה פשוט צריך להיכנס למשטר של פעילות מופעים. אני מציע לך כל יום, תתחיל ללכת 10 קילומטר, ובעוד חודש, תבוא אליי ונראה מה קרה. אחרי חודש, האיש מטלפן לרופא, ואומר לו, תשמע, העצה שנתת לי ממש נהדרת, אני הולך 10 קילומטר, נהייתי שזוף, חזר אליי הכוח, אפילו, לא תאמין, השערות שלי התחילו לצמוח מחדש. שואל את הרופא, ואיך היחסים עם אשתך? הוא אומר, אני לא יודע, אני אמצא 300 קילומטר מהבית. אוקיי. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, בעצם הוא חשב שהוא יבוא לשם, יקבור אותה ויחזור לשבת שבעה אצלו בבית בבאר שבע. אבל הוא לא מצא מקום איפה לקבור אותה. הוא לא הכין את זה מראש, הוא לא הבין שאישה בת 127 פתאום תמות. ואז הוא מתחיל מסע ומתן, הוא רוצה לקנות את מערת המכפלה, מתחיל מסע ומתן מאוד קשה עם יתרון החיתים, בסופו של דבר בהרבה כסף הוא קונה וקובר את שם שרה, אחר כך נגדרו שם 3 אבות ו3 אמהות. איך מתנהל מסע ומתן כזה? כשהמת מוטל לפניך, ואתה חייב לקבור אותו. גם את זה אני אמתיק לכם בסיפור מימינו, על יהודי שאשתו נפטרה, יהודי אמריקאי, ולפני שהלוויה יוצאת, הוא אומר לרב, תשמע, הוא בא אל הרב ואומר לו, תשמע, בזכות אשתי עשיתי את כל הכסף שלי, אני רוצה עכשיו לקיים את כל מצוות האבלות, תגיד לי מה אני צריך לעשות, ואני אעשה. הסביר לו הרב את כל מנהגי האבלות, ואמר לו, עכשיו תחזור למשפחה, עוד מעט הלוויה יוצאת. האיש חוזר למשפחה, וכמה דקות הוא בא אל הרב ואומר לו, תשמע, אתה אמרת לי שבמשך שנה אני צריך ללכת יום-יום לכנסת דוד קדיש, הוא אומר לו, הרב כן, אז הוא אמר לו, תשמע, לרגל העסקים שלי, אני מגיע למקומות בעולם שלא רק שאין בהם בית כנסת, אין בהם אפילו יהודי חד לרפואה. אמר לו הרב, ממה לכל יהודי עובד בבית כנסת קדיש, יגידו בנבוכה, שאתה תגיד, תהיה בית כנסת, תגיד, תחזור למשפחה, עוד מעט הלוואי יוצא. האיש חוזר למשפחה, אחרי כמה דקות הוא בא ואומר, אתה אמרת לי שבשך חודש אני צריך לדל זקן. הוא אומר לו, כן. אז הוא אומר, תשמע, אני מכיר אנשי השסדים בכל העולם, אפילו לבית הלבן לפעמים מזמינים אותי, פתאום לראות עם זקן, כמו בן לאדן, זה יפגע במעמדי. אומר לו הרב, תשמע, הזקן זה רק מנהג, אני פותר אותך מזה. תחזור למשפחה, עוד מעט הלוואי יוצאת. האיש הולך, חוזר למשפחה, אחרי כמה דקות הוא שוב בא אל הרב, ואומר לו, תשמע, השבעה נפל עליי ממש בזמן לא טוב. הסתכלתי בלוח הפגישות שלי, וראיתי שהשבוע יש לי פגישות בטיואן, אני סוגר עסקים לכל השנה הבאה. אומר לו, תשמע, שבעה את החיים השם. אמר, יש טוב, אני אשב, אבל יכול להיות שכל העסקים שלי יתמוטטו, ואנשים יקפצו מהגגות ויתאבדו. אמר לו, רב נונו, חס וחלילה, יש כאן פיקוח נפש, נמצא לזה פתרון. אתה יכול תמורת כסף לזכור לך שלוח מצווה, הוא יושב במקומת השבעה. אל תתחיל את עצמך, תחזור למשפחה, עוד מעט הלוואי יוצאת. האיש חוזר למשפחה, אחרי כמה דקות הוא בא אל הרב ואומר לו, תשמע, זה שיושב במקומי שבעה, אני חייב לבוא אליו לניחום אבלים, או שאני יכול פטור מזה? ועל כן נאמר ויבוא ולא נאמר וישב. ועכשיו אנחנו נשמע את השיר, שיר הקינה שאברהם קונן וזרה ולך יכולה ככה סתם ללב. אפילו אם תגידי, לא אין לי די, אפילו אם תגידי, לב לך
יצחק כבר אדם זקן, והוא מחליט שהוא צריך לברך את בניו, את עשיו ואת יעקב, ברכה שתאפשר להם להמשיך בדרכם, אבל מה הבעיה? יצחק עיוור, הוא לא רואה, הוא לא יכול להבדיל בין, יעקב לבין עשיו. אבל מה? אדם שהוא מתעבר מאבד את אחד החושים, כידוע לנו, החושים האחרים ממלאים את מקומו של החוש החסר, וגם אברהם, בעזרת החושים האחרים, ממלא את מקומו של העיוורון שיש לו. ואיך אנחנו יודעים שאברהם, החושים האחרים מילאו את תפקידם? אברהם עצמו מתברר בכך, הוא אומר ככה, לגבי חוש הטעם, הוא אומר, עשה לי מטעמים כאשר אהב אותי ואביע לי ואוכל לה. זאת אומרת, חוש הטעם עובד. על חוש הריח הוא אומר, וירח את ריח בגדיו ויברכהו. על הישרדותו של חוש השמיעה, מעיל יצחק בפסוק, הקול קול יעקב, והידיים די עשיו, אני עדיין שומע. ועל חוש המישור שהוא אומר, גשן המושחב לי, כל ארבעת החושים הנזכרים מתפקדים. ואנחנו רואים שגם כשאמרנו, יש אנשים זקנים, שכדי להראות שהחושים שלהם עדיין פעילים, הם מתחילים להתפאר בפעילות של החושים שלהם. ושמעתי סיפור על שתי נשים זקנות, לשבור לבית קפה, אחת אומרת לשנייה, אני לא יודעת מה קורה איתי, אני כבר לא רואה, אני כבר לא שומעת, מזל שאני עוד נועד. אחרי שקיבל יעקב בנרמה את הברכה של יצחק, הוא נמלט מהבית מפחד נקמתו של עשיו, וכתוב בפרשה, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה, ויפקע במקום וילן שם, כי בא השמש, ויחלום בימי סולם מוצב ארצה, בראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, והנה אדוני ניצב עליו, ויאמר אדוני אלוהי, אני אדוני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק, הארץ הזה אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. אני אחזור על הנאמר, ויאמר אני אדוני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק. הוא היה צריך לומר, אברהם סבך ויצחק אביך, אבל הוא לא רצה להגיד אביך על יצחק, אחרי המעשה המרמה הגדול, שעשה יעקב, ויעקב עשה את זה רק כדי לקבל את הברכה ולזכות בכל הנכסים של אבא שלו, וגם בעניין הזה נספר לכם סיפור בין ימינו על בחורה שהביאה את החבר שלה להקים אותו להורים, והאבא יושב קצת לדבר עם הבחור, לשמוע מה הוא עושה, שואל את תגיד לי מה אתה עושה, מה אתה מתכנס, הוא אומר אני קבלן, אז הוא אומר קבלן של מה אתה? הוא אומר אני קבלן בניין, אני שואל אותו מה אתה בונה? הוא אומר, אני בונה עליך.
וזה מה שעשה יעקב. הוא בנה על אבא שלו, אבל אחרי שהוא בגד בו את הבגידה הנוראה הזאת, הוא פחד מנקמתו של עשיו. וכשהוא רואה בחלום בלילה את הסולם, מי שנשאר לו להישען עליו זה כמובן רק הקדוש ברוך הוא, אבל כשהוא רואה את הסולם בלילה, מסתבר שחשדנותו גם כלפי הקדוש ברוך הוא לא קטנה. כשהוא מתעורר מהחלום, שבו נגלה אליו אלוהים, הדבר הראשון שהוא אומר, אכן יש אלוהים במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. אחרי שיעקב לא ידע שאדוני מצוי בכל מקום וכבודו מלא עולם, הייתכן שיעקב טרם הגיע להבשלתה של האמונה השלמה, ספק זה מתחזק למקרא הפסוק המופיע בהמשך, כך כתוב, וידע יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוהים ממדים, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול, ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה אדוני בי לאלוהים. ארבע דרישות הוא מציג לפני אלוהים כדי להאמין בו, שישמור עליי בדרך, שייתן לי לחם לאכול, שיספק לי בגד ללבוש, שיחזיר אותי הביתה בשלום, רק אז הוא יהיה אלוהים שלי, ואם לא. לו היה יעקב באמת בעל אמונה, לא היה מציג את כל התנאים האלה. הוא היה פשוט פונה לקדוש ברוך הוא בתחילה, לפני צאתו לברך, ואומר לו ככה, יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום ותצידנו לשלום ותשמחנו לשלום, ותדריכנו לשלום, ותגיענו למחוז חפצנו לחיים ולשמחה ולשלום, ותצילנו מכף כל אויב ועורב ונסתים וחיות רעות בדרך, וזו תחילת הדרך, שכל יהודי נעזר בה כשהוא יוצא למסעותיו. אתם יודעים מאין בא המשפט, חיות רעות בדרך? אספר לכם, יום אחד יצא יהודי לדרך, בלי להתפלל כי על הדרך. והנה כשהדרך חצתה את היער, ניצב מולו אריה, דורס, משחרר לטרף. היהודי לא התבלבל, הוציא מכיסו ספר תהילים, מתחיל להתפלל. והנה הוא רואה גם אריה מוציא ספר ומתחיל להתפלל. אז שואל אותו, למי אתה מתפלל? הוא אומר, אריה, אני לא מתפלל, אני מברך ברכת המזון. ואומנם תפילתו של יעקב מושא פרי, הוא מגיע למחוז חפצו, מעונו של לבן האדמי, בריא ושלם, מכאן נכנסה הפרשה 20 שנה, 21 שנה, שבהם בילה יעקב בביתו של לבן האדמי, ראה את צונו, נשא לנשים את שתי בנותיו, את לאה, את רחל, וגם בעזרת שתי פילגשים נוספות, הוא הביא לעולם 12 בנים, ולפחות בת אחת, ואז הוא חוזר לארץ ועדיין פוחד מנקמת אחיו עשיו. ולכן הוא נוקט באמצעי תיקון חמור, וכך מתחילה פרשת וישלח שהייתה השבוע. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארץ השעיר האדום, וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך, אל עשיו, וגם הולך לקראתך, וארבע מאות איש עמו. ויראה יעקב מאוד ויצב לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר והבנים, בשתי מחנות. ויאמר אם יבוא עשיו על המחנה האחת, ויקמו, והיה המחנה הנשאר לפני איתה. בעצם יעקב מחלק את כל רכושו לשני חלקים, והיהודים למדו מדרכו של יעקב, ומאז היהודים מחלקים את כספם להשקעות, חצי במניות וחצי באגרות חוב. שאם חס וחלילה אחד מהם יתמוטט, אפשר להתחיל את הדרך מהשני. וגם כאן יש לו סיפור על יהודי אמריקאי שהיה סוחר בבורסה של ניו יורק, יום אחד הוא אומר לעוזר שלו, מחר אני לא מגיע לבורסה, אתה תנהל את העניינים בעצמך, יום כיפור, מחר יום כיפור אני אהיה כל יום בבית כנסת, אל תתקשר אליי, אני משאיר את הטלפון הרוטט, אבל אל תתקשר אליי. באמצע יום כיפור, פתאום הטלפון מתרפק, הוא מוציא את הטלפון ושואל מה קרה, הוא אומר תשמע, המליה שהשקענו כבר בשבוע שעבר, נמכה למעלה, הגיעה למחיר של 40 דולר, חייבים למכור. אומר לו איש, אל תגיד למכור, בבית הכנסת המניה כבר 47 דולר. ונחזור ליעקב. יעקב ניצל את הרכוש, אבל לא את הנפש. משפחתו הקרובה אינה מצטרפת לאף אחד מן המחנות, הוא לוקח את נשותיו ואת ילדיו, ועוברים בלי המחנות, חוצים את נחל יבוק, להסתדר באיזה מקום נסתר, שאף אחד לא ידע איפה הם נמצאים. אחרי שהם עוברים, הילדים, יעקב עובר את הנחל, ובאמצע הנחל עוצר אותו אדם שהיה מלאך, ונאבק עמו כל הלילה. ובסוף הלילה, לקראת בוקר, המלאך שואל אותו, תגיד לי, מה שמך?
אז הוא אומר שמי יעקב. אז הוא אומר, לא יעקב יקרא שמך. מהיום יקרא שמך ישראל, כי שרית עם אלוהים ונאבקת, עם אלוהים ואנשים, ויכולת להם. זאת אומרת, אתה ניצחת במאבק עם אלוהים, ובעצם החלפת השם הזה מיעקב לישראל, מנתקת את יעקב מהעבר. השם הזה יעקב קיבל אותו ברגע שהוא נולד, כי הוא יחזיק בעקב של אחיו. השם ישראל, הוא קיבל אותו בזכות מעשה שהוא עשה בעצמו, ולכן השם הזה מביא אותו לעתיד, ועד היום אנחנו לא נקראים בני יעקב, אנחנו נקראים בני ישראל, לעם נקרא ישראל, על שם השם החדש שלו. כן, אמרו חז"ל ככה, שלושה שמות נקראו לו לאדם, אחד מה שקוראים לו אבי ואמו, ואחד מה שקוראים לו בני אדם, ואחד מה שקונה הוא לעצמו. טוב מכולם מה שקונה הוא לעצמו. עכשיו יעקב, את השם יעקב נתנו להוריו, את השם ישראל הוא קנה בעצמו, אבל מהו השם שקראו לו בני אדם? לא כתוב. אם היה יעקב חי בימינו, השם שהיו קוראים לו בני אדם זה קובי. כי אנשים נזהרו שלא לקרוא לאנשים בשמות של האבות, שהיו עמוסי מטען גדול, אז לאברהם נהגו לקרוא אבי, ליצחק צחי, וליעקב קובי. וגם לבניו של יעקב, לעשרת השבטים, נתנו שמות מקוצבים, שמות חיבה, לשמעון קראו שימי, ליהודה קראו דידי, לראובן קראו רובי, ולבנימין קראו ביבי. בשביל קוצר הזמן, אנחנו דולגים על פרקים רבים שבהם נמכר יוסף ועולה לגדולה במצרים, בעקבותיו באים גם יעקב ובניו במצרים, ויעקב נשאר כל אחד מותו. ויחי יעקב, הפרשה שאנחנו כרגע קוראים אותה האחרונה בספר בראשית, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף ויאמר לו, אם לא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד באמת, אל נא תגברני במצרים. ושכבתי עם אבותיי, ונשאתני במצרים, וקברתני בקבורתם, ויאמר אנוכי אעשה כדבריך. יעקב מבקש מיוסף, ועשית עמדי חסד באמת. מכאן בא הביטוי שאנחנו משתמשים בו גם היום, חסד של אמת. אתם יודעים מה זה חסד של אמת? זה חסד שאדם עושה עם המת, והוא יודע שהמת לעולם לא יוכל להחזיר לו. ולכן קוראים לזה חסד של אמת. אולי גם בעניין הזה אני אספר לכם סיפור שיסביר לכם מה זה. אדם הלך ללוויה של אחד מחבריו, והנה הוא רואה לפני שמורידים את הארון אל הקבר, מישהו קם ושם על הארון ארבעה שטרות של $100. אז הוא אומר לו, תשמע, מה אתה השתגעת? באמת, מה אתה שם לו? כסף. אז הוא אומר, תשמע, זה חסד של אמת. אני חייב לו את הכסף הזה כבר המון שנים, אני הולך עם רגשי אשמה, אמרתי שהוא מת, אני אשים לו את $400, ושירד בקבר. הוא אומר להם, אדם שאני לא יודע, למה נזכרתי? גם אני חייב לו $400. כתב צ'ק על $800, שם אותו לארון ולקח את $400 אותו עוד. ונחזור אל רגעיו האחרונים של יעקב, ובקשתו הנוגעת ללב שהוא אומר, ושכבתי עם אבותיי, ונשאתני ממצרים, וקברתני בקבורתם. הביטוי הזה, ושכבתי עם אבותיי, זאת לשון נקייה. היהודים היו משתדלים להימנע בדיבורם מלומר מילים בעלות משמעות שלילית. בהרבה ספרים יהודים, אתה רוצה את הביטוי, אלוהים ברא בעולם גם את הטוב וגם את ההפך שלו. לא אומרים את המילה רע, וככה משתדלים גם לעקוף את המילה מת. במקום מת, השתמשו בביטויים חיוביים, כמו למשל, שכב עם אבותיו, נכון, שכב עם אבותיו, עבר לעולם שכולו טוב, נאסף אל עמיו, נתבקש בישיבה של מעלה, מצא מנוחה נכונה, הפסיק לעשן, סגר את הבסטה, החזיר ציון. כל הביטויים האלה נועדו לעקוף את המילה מת. המילה נפטר אינה אומרת שהבן אדם מת, היא אומרת שהבן אדם נפטר מהחובה לקיים את המצוות. אז לא יקיים את המצוות, לא קרה שום דבר. וישנו סיפור על יהודי שפגש את חברו, ואמרנו, תגיד, מה שאתה אומר של ימתו, כבר הרבה זמן לא ראיתי אותו. הוא אומר, מה, אתה לא שמעת? הוא נפטר. הוא אומר, נפטר שמפטר, העיקר שהוא חי. יש לנו 10 דקות עוד פעם. 10 דקות, מה זה השתי? כן? 5 דקות. החלק הזה ניקח עד החלק הזה. טוב, לאחר מותו של יעקב,
טורחת התורה לשתוח את הספר הבא בתולדות המשפחה שהשאיר אחריו יעקב, ספר שמות נפתח במילים האלה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב, איש וביתו באו, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, זכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. ויהי כל נפש יוצאי ירך יעקב, 70 נפש. כשם שהוא פתח את התורה בהצגת בורא העולם, הוא פותח את ספר שמות בהצגת האבות המייסדים של עם היהודי. שלא יבוא בן אדם ויגיד גם סבא שלי היה שם. אם סבא שלך לא כתוב כאן, הוא לא היה שם. והנושא הזה של שמירת הייחוס, היה מאוד חשוב ליהודים, שמירת הייחוס, לדעת מאיזה משפחה אני בא, ואני זוכר עוד בהצגה שהייתה להקה שקראו לה שלישיית גשר הירקון. לפני שההורים שלכם נולדו, היו בחדרים בה בן ימדורסקי, אריק איינשטיין ויורם גאון. וכשהם פתחו את התוכנית, הם הציגו את עצמם ככה. אמר בני, אני ימדורסקי. אמר יורם, אני גאון. אמר אריק, אם אתה גאון, אני איינשטיין. במשך הפרשה הבאה, בפרשת שמות, בספר שמות, אנחנו עומדים כי בני ישראל הפכו במצרים לעבדים, ולאחר 400 שנות עבדות, קם להם מנהיג גדול, משה רבינו, שמקבל מאלוהים את המשימה הבלתי אפשרית, להוציאם ממצרים מבית עבדים, ולהחזירם לארץ ישראל, כדי לשכנע את פרעה, שישחרר אותם ומכה במצרים 10 מכות. אחרי המכה התשיעית, כאשר פרעה עדיין מתעקש להשאירם במצרים, עומדת לפעול עליו המכה הקשה מכל, מכת בכורות, כל בכור ימות, משה יודע כי אחרי המכה הזאת התקנה פרעה, וישחרר אותם לחופשי, ולכן הוא מזדרז להכין את העם ליציאת מצרים. במהלך ההוראות לקראת יציאת מצרים, ניתנים כל החוקים שיצמו בסופו של דבר את חג הפסח עד ימים. בין שאר החוקים לעריכת החג, אומר משה לעם כך, וכי יגור את חגר, ועשה פסח לאדוני, הימול לו כל זכר, וכל ערל לא יאכל בו. לא להזמין גויים לליל הסדר. אבל יהודים בימינו נהגו להזמין סלבריטאים גדולים באמריקה לחגיגת הסדר כדי שיהנו מהסדר, ומסופר על יהודי שהזמין לחג הפסח ידידו, הזמר הכושי, העיוור, ריי צ'ארלס, וכדי שהוא יישב על השולחן ולא יחפש מצע, ככה יישב מהשולחן, הוא שם המצע על ידו. ריי צ'ארלס התחיל למשש את המצע, ואמר, איזה שטויות קרות כאן. זה אומר, אל תזמינו גויים לארוחת הסדר, כדי לא להשפיל אותם. ועוד מצטווינו בתורה, לאכול שה, זכר בן שנה תמים, והוא הזבח הנקרא פסח. וכך כתוב, מן הכבשים ומן העזים תיקחו. היהודים והשומרונים עד היום נהגו לקחת שה מן הכבשים, שנקרא כלה, ולא לקחת גדי, שהוא מן העזים. בכל זאת למה? בגלל מעשה נורא שקרה בהגדה לאבא הטוב, שקנה במקום תלה גדי, והביא על עצמו צרת צרורה. המסופרת לכל פרטיה בפיוט חד גדיה. ומה מסופר באותו סיפור? אדם אחד קנה גדי, בא החתול ואכל את הגדי, בא הכלב ונשך את החתול, בא המקל והיכה את הכלב, בא האש ושרפה את המקל, באו המים וכיבו את האש, בא השור ושתה את המים, בא השוחט ושחט את השור, בא מלאך המוות וירד את השוחט, בא אלוהים והרג את מלאך המוות. ילד אחד קטן אמר, אם הגדי הוא טוב, אז החתול הוא רע. אם החתול הוא רע, אז הכלב הוא טוב, והמקל הוא רע, והאש היא טובה, והמים רעים, והשור טוב, והשוחט רע, ומלאך המוות טוב, ואלוהים רע. אמר על זה אחד מחכמי הרבנים של גרמניה, בסיפור כזה, של נקמה על נקמה על נקמה, אתה לא יכול לבדוק מה קרה בסוף. אתה צריך לבדוק מה שורש הסכסוך. הוא אומר מה שורש הסכסוך. בן אדם קנה גדי והחתול אכל. יש סכסוך בין האדם לבין החתול. מה הכלב צריך להתערב? ואם הכלב הוא רע, אלוהים טוב. בבקשה, נשמע שיר. Don't know.
הזמן חולף ועובר, ואני ישר הולך לשאלות האחרונות של ספר שמות. בפרשת ויקבל, חותמת את ספר שמות, מתואר משכן שבנו במדבר, בכל יבוא בעדרו, וכתוב שם שלקחו את זה בצערי בנורי, או בנורי הכי שמח, בנו את המקדש, השתמשו בהרבה דברים, ואתם יודעים מה? והם השתמשו בהרבה עצים, כתוב שכל העבודות העץ והמקדש נעשו מעצי שיטה. אבל עכשיו אנחנו, מי שמכיר עצי שיטה, זה עלים ענפים דקים מאוד, אי אפשר לעשות מהם דברים מסיביים. בעניין הזה אני אולי אספר לכם סיפור גם כן, איך התחרות של חוטבי עצים, שהייתה ביערות קנדה, והתחרו אנשים מי יחטוף הכי הרבה עצים בשעה אחת, ובאחד והצליח לחטוף 30 עצים בשעה. שאלו אותו, איפה למדת? הוא אמר, אני למדתי ביערות של פינלנד. בא שני וחטב 100 עצים בשעה. שאלו אותו, איפה אתה למדת? הוא אמר, אני למדתי ביערות הגשם של ברזיל. בא שלישי וחטב 200 עצים בשעה אחת. שאלו אותו, איפה אתה למדת? הוא אמר, אני למדתי במדבר סהרה. שאלו אותו, במדבר סהרה אין עצים? הוא אמר, עכשיו אין עצים? ואולי זה מה שקרה למדבר סיני, כשהם לקחו את כל העצים, ועשו מה הם... השתמשו בהם לבית המקדש. ובשאלה זו, תם ונשלם ספר שמות, בו עשו בצורנו, נעשו בצורנו שמות, בו זכינו לעבור מנצרות לנחמות, בו שקע כל רכב פרעה וירד תהומות, ומבחר שלישיו טובעו בים סוף כולל הבהמות, בו קיבלנו את עשרת הדיברות מאל נקמות, בו לחמנו בעובדי הילדים ובמקימי במות, בו שמענו הרבה נבואות מנחמות, והלוואי ונראה את חלקן מתגשמות, אמן, ונהי רצון. יאי! ושחרון, אדימה! יש לבוא לעשות שינוי מרעלן, האם יש פה זמר עמית שרוצה לבוא על פיליקה? יאללה, בסקי! בסקי! וואו! אני פחות לה! יאללה, תתחיל לשיר שתי דקות הברות. תודה רבה, תתחיל. מה שהיה, נשכח מזה, מה שיהיה לו בצעיר, מה שאמר
מתרגש בכל הקטע And the second issue on our website, bina.org.il, or on Facebook, or come visit us here in Tel Aviv. Shavua tov, toda rabah.